הסטטיסטיקה מראה כי אחוז גבוה ממנויים חדשים בחדרי כושר או בסטודיו לא מצליחים להתמיד בשגרת אימונים מעבר לשלושה חודשים הראשונים. הם מתחילים עם המון רצון ומוטיבציה, אבל משהו מתרופף שם באמצע הדרך. למה זה? כולנו יצורים של הרגלים, כל אחד וההרגלים שלו. יש כאלה שמעדיפים להתאמן מוקדם בבוקר, ויש כאלה שיעדיפו להתאמן בשעות הערב, אחרי שעות העבודה. בשורה התחתונה, אם לא יהיה לכם נוח להגיע לאימון, גם מבחינת המיקום וגם מבחינת הזמן, אתם לא תגיעו, חד וחלק. אז לפני שאתם מתחייבים למקום ומועד שיכול להגביל אתכם, תבדקו טוב טוב שזה סידור שעובד לכם, ושהשארתם מספיק זמן לגמישות בלוז. אנחנו שונים אחד מהשני גם בתחומי העניין. יש אנשים ששחייה עבורם, התגלמות או שיעמום, ושיעורי יוגה הם יכולים להירדם. הם חייבים אקשן, כמו קיקבוקס למשל. ויש אנשים שרק המחשבה על אימון בתוך מבנה סגור כמו חדר כושר גורמת להם לסטרס. הם חייבים אוויר פתוח. ספורט צריך להיות משהו מהנה, ולא מענה. אז לפני שאתם מתחילים להיות מוטרדים ממטרות האימון, יעדים והישגים רצויים, תבינו איזה פעילות הכי כיף לכם לעשות. לא יודעים? בשביל זה תמיד יש שיעורי ניסיון. אל תשרפו את עצמכם על ההתחלה בשישה ימי אימונים בשבוע. התחילו לאט. תלמדו את עצמכם ואת גופכם, ו שעמום הוא האויב הכי גדול שלכם בכל מה שקשור להתמדה בספורט. לא הייתם ממשיכים לראות סדרה או סרט שלא מעניינים אתכם, נכון? אז אם אתם מתאמנים בסטודיו, בדקו אילו שיעורים מתקיימים במקביל, בשעה שאתם רגילים לבוא. אל תלכו לפעילויות דומות כמו להחליף שיעור עיצוב וחיטוב בשיעור עיצוב בטן ישבן יריחיים. חפשו משהו שונה. אז אם אתם לא ממש סגורים עם השיעורים האחרים הם בשבילכם, שווה לנסות. עצם הניסיון הוא כבר שבירת השגרה. באותה מידה, החליפו במיקום. גם אם חדר כושר זה המקום שלכם, שם התרגלתם לרוץ על ההליכון ואחר כך לעשות אימון כוח עם משקולות, פשוט תוציאו חלק מהפעילויות למקום אחר. רוצו בחוץ, העיקר שיהיה מגוון. ועוד טיפ קטן. אחד הדברים הכי חשובים הוא המאמן. תבחרו את השיעור לפי המאמן שמדבר אליכם, שכיף לכם ללמוד ממנו, שנותן לכם השראה. אז תדאגו שיהיה לכם נוח, כיף, מעניין ומאתגר. כל אלו יאפשרו לכם להתביט בכושר ולהיות שמחים ובריאים. לטיפים נוספים ייכנסו לפייסבוק או לאתר goodies.tv.